שאת אליי, אליי קצת. כמו שאת. רגע, עצרי, רגע, עצרי, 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 עצרי. רגע, רגע. כן, תמשיכי כמו שאת. נעד, נעד, יופי, יופי, נעד, נדע. יפה מאוד, כל הכבוד. יופי, כמו שאת. רגע שמאלה, לא למרתי מן השמאלה, ישר. כמו שאת. עוד טיפה, וחכי. דוני, תקדם, דוני. רגע, עצרי, עצרי. זה פה. זהו. יופי. רגע. ימינה, ימינה. יופי, תרדי. יופי, רגע באוויר, תרדי. עוד יחסו חזק ימינה. מה לעשות? ימינה, ימינה. לא רואה כלום. צריכה לראות אותי, זה הכל. אתה שמאלה, הוא מחליק, יופי. מחליק, יאללה, שמאלה, ביי. מגלים באוויר, איזה יופי.